שלום לכולם, השם שלי הוא אלכס, היום אני הולך לשחק עם משחק חדש מטורף ומצחיק ברובלוק שאתם ביקשתי ממני לשחק בו. המשחק הזה נקרא Need More Time. תקשיבו, קיבלנו לעשות חיבור בבית ספר שהוא שווה 100% מהציון הסופי. הבעיה היא שאבא שלי לא מבין את החשיבות של החיבור הזה, הוא אומר שזה סתם שטויות והוא מעדיף שאני אעזור לו במטלות הבית. תקשיבו, אין מצב שאני לא מכין את החיבור הזה. לפני שמתחילים, אני מאוד אשמח אם תוכלו להירשם לערוץ, לתת לייק לסרטון ולהפעיל את הפעמון כדי שלא תפספסו אף סרטון שלי. בואו נתחיל. אוקיי חברים, זה המשחק Need More Time. האם אני רוצה לחזור לבית? ברור שאני רוצה לחזור לבית. מה, אני רוצה להישאר בבית ספר כל החיים שלי? רוצה לחזור לבית. אך איזה יום מעייף היה בבית ספר. תקשיבו, חזרתי הביתה מוטש. אני ממש חייב לעשות את החיבור שנתנו לי בבית ספר, הוא שווה 100% מהציון הסופי. אשכרה 100% מהציון הסופי. תקשיבו, אנחנו חייבים לעשות את החיבור הזה, אחרת אנחנו הולכים להיכשל במקצוע ולהיכשל בבית ספר, ואני לא רוצה להישאר כיתה. לא, אוקיי, אבא, למה אתה עצבני? רק חזרתי הביתה, עוד לא הספקתי לעשות שום דבר כדי לעצבן אותך, ואתה כבר עצבני עליי. אוקיי, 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 זה נראה כאילו אני הולך לכתוב משהו, מגילת העצמאות, אני לא יודע מה, אבל אוקיי, מה זה? אסי, אוקיי, זה החיבור שאנחנו צריכים לעשות, זה נראה כמו ערימה ענקית של מלא דפים. אני לא יודע כמה זמן זה ייקח לי, אבל נראה לי שזה ייקח לי הרבה זמן. אני חייב להתחיל לעשות את זה תכף ומיד. אוקיי, החלפנו את הבגדים מהבית ספר שלנו, קצת יותר נוח. בואו נשאל את אבא שלנו האם אנחנו נוכל לעשות את החיבור. למה שהוא לא ייתן לנו לעשות חיבור? אני עושה שיעורי בית, עבודות, אני משקיע בעצמי כדי שיהיה לי עתיד יותר טוב. למה שאבא שלנו לא ירצה שנכין את החיבור שנתנו לי מהבית ספר? אבא, אם אני בבקשה יכול לעשות את החיבור שנתנו לי? אני יודע שלא עזרתי לך עם המשימות בבית, אבל אני הייתי עסוק בבית ספר. אוקיי, עכשיו שאני חושב על זה, לא? מה? אתה יודע שאני לא יכול לתת לך לעשות את החיבור שלך, אני צריך שתעזור לי במשימות בית. זה היה מאוד קשה לעשות הכל לבד מאז שאח שלך נפטר. אוקיי, לך תעשה כביסה. אוקיי, אוקיי, אני מבין את זה, הוא תמיד מדבר על אח שלי, אפילו שאף פעם לא הכרתי אותו, אבל הוא, אוקיי, אני מניח שאח שלי כן נתנו לו לעשות חיבורים. אוקיי, כנראה שהיה לי, אם אני אוהב, you finish the job, לא סיימתי את העבודה. אוקיי, כנראה היה לי אח שלא הכרתי אותו, שהוא נפטר לפני שהספקתי להכיר אותו. בכל מקרה, בואו, אוקיי, לקחתי את הכביסה, וואה, תקשיבו, זה קשה, הכביסה כבדה, אני קצת מתאמץ, איפה המכונת כביסה? הנה המכונת כביסה, let's go. אוקיי, בואו נשים את ה, אוקיי, שמנו, עשיתי כביסה, אני אחרי זה, ברגע שהמכונה תסתיים, אנחנו נלך לתלות כביסה כדי לעזור לאבא שלנו. אבא, האם עכשיו אנחנו נוכל לעשות את החיבור שלנו? בבקשה, סיימתי לעשות כביסה. כמו שאמרתי, בן, בעולם האמיתי אתה לא עוזב את המשימות שלך כדי לעשות משהו קטן? אתה צריך להודות לי על זה שאני מאמן אותך? מה? אבל אני, זה לא משהו קטן, אני צריך לעשות את החיבור הכי גדול שנתנו לי אי פעם בבית ספר. אתה לא מבין שאני יכול להיכשל ולהישאר כיתה? אתה לא מבין את זה? אם זה היה כל כך חשוב, הייתי צריך לא בעצם לציית לו. אוקיי, אבל לימדת אותי תמיד לציית לך, אז למה אתה רוצה שאני לא אציית לך? אוקיי, ללכת ולשטוף את הכלים. אוקיי, ללכת לעשות כלים, אנחנו צריכים לשטוף את הכלים ממש מהר, ואז אני אלך לעשות את החיבור שלנו. אוקיי, מצד אחד הוא אומר לי שאני לא צריך לציית לו אם זה היה כל כך חשוב, מצד שני הוא תמיד אמר לי לכבד אותו, אז אני לא מבין אם אני צריך לכבד אותו או לא. בינתיים אנחנו עושים כל מה שהוא מבקש מאיתנו, עוזרים לו, סיימנו לעשות כביסה, עכשיו שטפנו את הכלים, הכלים הכי מבריקות שתראה אי פעם בחיים שלך. האם עכשיו אני יכול בבקשה לעשות את החיבור שלי? עדיין יש כמה דברים שאנחנו צריכים לעשות, שאתה צריך לעשות, ואחרי זה אתה תוכל לעשות את החיבור. אוקיי, אוקיי, הוא אומר שאחרי זה אנחנו נוכל לעשות את החיבור. Completely bad idea, תומי. האמת שזה לא נשמע רעיון כזה רע. אוקיי, לך להוציא את ההשפעה. אוקיי, בואו נלך להוציא את ההשפעה. בסופו של דבר הוא ייתן לנו ללכת לעשות את החיבור, אני מאמין בו. אוקיי, איפה ההשפעה? אני לא רואה את ההשפעה, זאת ההשפעה? זאת נראית לי ההשפעה. למה הכל פה כל כך כבד? תקשיבו, אני לא יודע למה הכל פה כל כך כבד. איפה הפח?
אני, אוקיי, זה הפח פה, או ריזית. האם זה מפה או לא מפה? הם עובדים עליי. האם, או שזה כן או שזה לא, בסימן שאלה, הם עובדים עליי, נראה לי שזה צד שני. ידעתי, ידעתי שזה פה. ידעתי שזה פה, הם רצו שאני אעשה סיבוב. אני לא נופל בפח שלך, יא שלט. אתה משחק מלוכלך, אתה חושב שאני מבזבז את הזמן העיקר שלי ואני לא אלך לעשות את החיבור, גם אפילו השלט נגדי, תקשיבו, אפילו השלט נגדי. האם בבקשה אני יכול סוף סוף להתחיל לעשות את החיבור? אוקיי, יש עוד דברים שאנחנו צריכים לעשות, אבל כן, סוף סוף אנחנו נוכל לעשות את החיבור. לא, עדיין לא, אתה צריך לעשות את ה-Daily Advisements כאן, מה? אנחנו צריכים להפוך להיות פרסומות, לעשות פרסומות, מה? מה אתה מתכוון? בחיים לא עשיתי את זה באף... מה? Teaching you must present advancement, you are going to be a great salesman one day, אוקיי? הוא באמת רוצה שאני אפרוש מהבית ספר, שאני קשה בבית ספר כדי שאני אפוך להיות איש מחירות? אתה רוצה שאני אהיה איש מחירות? זה מה שאתה רוצה שהבן שלך יהיה? יש לי שאיפות גדולות, להיות, לא יודע, עם תואר, דברים חשובים בחיים. אוקיי, אוקיי, I could then move and do my asset, אוקיי, מה אנחנו עושים? אוקיי, איך אנחנו, watch TV, אוקיי, בטח בטלוויזיה יש לנו, מלמדים אותנו איך להפוך להיות אנשי מחירות, בואו נראה איזה ערוצים יש פה, kids, don't forget to do it, לא לשכוח לעשות את החיבור שלכם, או ש, מה או ש, how do I do, find a business idea, איך אנחנו play, need more time, תאמת שזה השם של המשחק, need more time, איך אנחנו מוצאים, אני לא יכול לשנות, אוקיי, אוקיי, עכשיו האם אני, אוקיי, עכשיו אני יודע איך להשיג רעיונות לעסקים, אוקיי, צפיתי בטלוויזיה בלי שום סיבה, האם אני סוף סוף יכול לעשות את החיבור שלנו, בבקשה, סיימתי את כל המשימות שנתת לי, פשוט תגיד כן, פשוט תגיד כן, סוף סוף אני חופשי לעשות את ה... החיבור שלי, בואו נעשה את זה, בואו נעשה את זה, do your essay, אוקיי, בואו נעשה את החיבור שלנו, אוקיי, סוף סוף סיימנו את כל המשימות, סיימנו את כל המשימות, let's go, do essay, אוקיי, אני עושה את החיבור, אנחנו עושים את החיבור, אני צריך לכתוב essay, essay, אוקיי, חיבור, חיבור, give me, hey, תנו לי, hey, אוקיי, אסיי, אוקיי, תנו לי, אני מבקש לקבל 100, תנו לי 100, תנו לי 100, מה? מה זה החיבור המוזר הזה? זה החיבור? זה, give me A, A, אני צריך לעשות A במקלדת, אני לא יודע, I'm doing my essay, אוקיי, זה אמור להיות שיר, מה זה הסוף הזה? I'm so talented, אני כל כך, אוקיי, מה, יש לי good ending, או שזה לא good ending, you got to do your essay, אוקיי, זה, יש 4 סופים במשחק, זה הסוף הראשון, אנחנו צריכים למצוא עוד 3 סופים, אני לא חושב שאני מוכשר מהחיבור הזה, זה היה נראה לי חיבור די גרוע, ובטח אנחנו נקשה לעשות אותו, בואו נראה איזה עוד סופים אנחנו נוכל למצוא, אוקיי, תקשיבו, גיליתי שאם אני מחליף מהר ערוצים, יש פה עוד ערוצים שעדיין לא ראינו, you don't have to do your essay, how about you break the book? אנחנו יכולים לשבור את הספר. אוקיי, את האמת שזה די מעניין. אני יכול לשבור את הספר של ה... break book? אוקיי. relax for the time being. אשכרה שברנו את הספר של החיבור. אני יכול ללכת לישון? אני פשוט צריך להיות פה לנוח. אולי איזה עוד ערוצים יש? אוקיי, אני לא יכול להחליף ערוצים. אבל בואו נראה מה עוד אנחנו יכולים למצוא פה, אפילו אני לא יכול לצאת מחוץ לבית, תקשיבו, אנחנו נעולים פה לנצח. אוקיי, מישהו, cameras to see who is at the door, איפה יש לנו מצלמות בבית? יש פה מישהו בדלת, בי אתה? אני לא יודע מי הוא, אני רואה את הצד שלו, אבל אני לא יודע מי זה, יש לי מצלמות אבטחה בחדר אולי? אוקיי, אולי זה המצלמות, אוקיי, יש לי מצלמות אבטחה בחדר, מי אתה? זה המורה שלי? זה המורה שלי? מה הוא עושה פה? אוקיי, בוא נפתח את הדלת. יש מצב שהוא גילה שאני השמדתי את הספר של החיבור והוא בא להרוג אותי? לא. אני מאוד כועס עליך שלא עשית את החיבור שלך בזמן. אני מצטער, הערוץ טלוויזיה נתן לי רעיונות לא טובים לראש, אני מצטער. אני אעשה את זה, אני מבטיח לך. לא, זה לא מספיק טוב. guess what you're getting, תנחש מה אתה מקבל, תנחש מה אתה מקבל, let off, no, instead you are sentenced to a lifelong detention,
לא, הוא לא ויתר לי, אנחנו הולכים לריתוק אינסופי. לא, אשכרה, ריתוק אינסופי. לא עשינו את החיבור שלנו, זה הבד אנדינג. אוקיי, יש עוד שתי סופים במשחק שאנחנו צריכים למצוא. מקודם הטלוויזיה היה עוד ערוץ אחד שדילקתי עליו, הערוץ הזה, Graveyard on the other side. אוקיי, בצד הזה יש את בית הקברות. אולי אני יכול ללכת עכשיו לבדוק מה יש פה במקום הזה, אולי יש שם. אולי אני יכול איכשהו להגיע לבית קברות, אני לא יודע. בואו ננסה להגיע לפה, אוקיי. Visit Brother, אנחנו יכולים לבקר את אח שלנו? תקשיבו, אף פעם לא ביקרתי את אח שלי. אני אפילו לא יודע איך הוא נראה, את האמת ש... סתם, אני יודע איך הוא נראה, ראיתי תמונות, אבל לאן אנחנו הולכים? איפה הקבר שלו? אני לא רואה פה שום קבר, אני לא יודע לאן אני הולך, המקום הזה פשוט ענק, ויש גם ערפל, אני לא יודע אם אני הולך לכיוון הנכון או לא, אין לי שמץ של מושג, כנראה הלכתי לכיוון לא נכון, או שהלכתי לאיבוד, אני לא יודע, אני חושב שהלכנו לאיבוד, אוקיי, מצאתי את הקבר, טולק טו בראדר, לדבר עם אח שלנו, אוקיי, בוא נדבר איתו, היי, יש לי אותו שם כמו של אח שלי, זה איזה צירוף מקרים מוזר, אוקיי, I am your brother, אני אח שלך, אוקיי, הוא מדבר איתי? רגע, אבא תמיד אמר לי, דיבר עליך הרבה, אבל אני בחיים לא זכיתי להכיר אותך. אל תדאג, אני בסדר, לא, אבל אני לא יכול להשאיר אותך פה כמו שאתה. אני האח הכי גרוע שיש, אל תדאג ילד, הכל יהיה בסדר? אוקיי, אבא שלנו הגיע, איך ידעת בכלל שאני אהיה פה? עקפת אחריי? ערוץ טלוויזיה, בעצם עזר לו להבין שאני אהיה פה. בגלל שאני ילד שאוהב לגלות דברים, אז הוא ידע שאני אהיה פה. אוקיי, הוא אהב אותי, אח שלי אהב אותי. או, איזה סוף מרגש. Good ending, you got to meet your brother, אוקיי? פגשנו את אח שלנו, זה הסוף הטוב. מצאנו שלושה סופים, יש לנו עוד סוף אחד שעדיין לא מצאנו, את האמת שראיתי אותו מקודם, בואו נעשה אותו מהר, בעיקרון, אחרי ש... ראיתי, אני לא יודע מה זה יעשה, אבל ראיתי שיש לי אופציה לדבר עם התמונה הזאת, זה התמונה של אח שלנו שהוא עושה בעצם את ה... את החיבור שלו. אני לא יודע למה אח שלי יכול לעשות את החיבור ואנחנו לא יכולים לעשות את החיבור. אז עכשיו אנחנו, אחרי שעשינו כביסה, פתאום אני ראיתי שאני יכול לבדוק את זה. זה אח שלי. נראה שהוא כל כך וולסם אינדיבידואטור, אוקיי, הוא נראה בן אדם עצמאי וטוב, אבל איך זה הגיוני שהוא עושה חיבור ואני לא יכול לעשות חיבור? למה אני לא יכול לעשות את החיבור שלי והוא כן יכול לעשות את החיבור שלו? אוקיי, זהו, זה נמאס לי, אני הולך להתעמת עם אח שלי. Fix this and break find this grave and break it. אוקיי, אני הולך לשבור את הקבר של אח שלי. אוקיי, למה אנחנו, אוקיי, זה הסוף אפל נראה לי. אנחנו, נמאס לנו מאח שלנו בלי שפגשני אותו בכלל, רק כי הוא הצליח לעשות חיבור ואני לא יכול לעשות חיבור. עכשיו אנחנו יכולים לבקר את אח שלנו ולשבור את הקבר שלו. אוקיי, זה קצת סוף עזוי, אבל בואו נראה מה יקרה פה אחרי שאנחנו נשבור את הקבר. איפה, תקשיבו, מקודם מצאתי את הקבר די בקלות, עכשיו אני לא יודע איפה הקבר. אוקיי, הנה הקבר, בואו נראה איך אני שובר אותו בכלל. ברייק, אוקיי, אני שובר את הקבר. אוקיי, שברתי את הקבר של אח שלי עכשיו. דארק אנדין, למה עשיתי את זה? האמת שאני לא יודע למה החיבור הזה... היה יותר מדי, נכנס לי לראש, אני אגיד לכם את האמת. טוב, כרגע מצאנו את כל הסופים, אלה היו ארבעת הסופים. בגלל שזה משחק חדש, אני מניח שיהיה עוד סופים בעתיד. אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק, תגיבו, תעקבו אחרי הערוץ אם אתם רוצים לשחק במשחק הזה בעצמכם ולעשות את החיבור, משאיר לכם קישור למטה. אם אתם רוצים עוד משחקים בסגנון הזה, תכתבו לי בתגובות. אוהב את כולם, נתראה בסרטון הבא.